בוא, אני רוצה לשאול אותך כמה שאלות במצלמה. אתה מוכן לענות לי? בוא נראה. איך קוראים לך? מה השם משפחה שלך? ואיפה אתה גר? מה אתה אומר? ואיך קוראים לאבא שלך? ואיך קוראים לאמא שלך? יופי. ובן כמה אתה? בן שנתיים. מה אתה אומר? אתה רוצה את הקטר? אתה יודע שיש... תעשה... יופי. אתה יודע שיש לך שבוע הבא יום הולדת? שוקולד. אני לא מבינה מה אתה רוצה, לולי. נושא שוקולד. למה אתה רוצה שוקולד? נושא להסתכל. על מה אתה רוצה להסתכל? על המצלמה? כן. ולראות את איתמר? בחדר. אתה יכול לעשות פרצוף שמח? ופרצוף עצוב? לא, לבכות. אתה יכול לבכות? תגיד, אתה יודע איך קוראים לסבא משה? איך קוראים לו? בחדר. איך קוראים לסבא משה? סבא, בבא, סבוש. להתקרב ולהתרחק. להתקרב ולהתרחק. תראה לי בפה כמה שיניים יש לך, תראה לנו את הפה שלך. תראה את הפה למצלמה, תפתח פה גדול. וואו, כמה שיניים יש לך.